טוב, צהריים טובים לכולם. ברוכים הנמצאים. אנחנו בשיעור נפש הפרשה, והעניין שלנו זה אבוידס הנפש בעקבות הפרשה, בעזרתו יתעלה. ואנחנו היום, אבל תדליק את המזגן, יהודה, תודה. ואנחנו נצא היום למסע מרתק בעזרת השם, בעקבות פרשת השבוע, פרשת שלח, ובעקבות בעיקר מצוות התחלת. בסדר? חביבה מאוד עליי ועל עם ישראל, והרכבת נוסעת, אז כדאי להצטרף, מה שנקרא. בואו ננסה רגע להבין מה בעצם אנחנו רוצים להבין או ליצור כאן. התורה מצווה אותנו על מצוות ציצית. קודם כל, כדאי להכיר את ה... לפני שאנחנו מתחילים פה את הלימוד, כדאי להכיר, אני חושב שרוב האנשים אומרים את פרשת ציצית כל יום פעמיים ולא מבינים מה הם אומרים בכלל. לא מבינים מה הם אומרים, בסדר? אז רק כדי להבין את המילים, ומיד אחרי זה ניכנס פנימה. פרשת ציצית מופיעה אצלנו בסוף פרשת שלח, וכתוב בה ככה. כתוב בה, ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם. עכשיו יש כאן משפט שאני אומר, לדעתי רוב האנשים לא קוראים אותו נכון. ונתנו על ציצית הכנף פתיל תחלת. איפה הפסיק? תקרא לי את המשפט הזה עם פסיק, תגיד לי אותו. מי מוכן להתנדב? טל, תגיד לי זה עם פסיק. אתה גרוע. שני האחים הקדושים חולקים ביניהם. רב שמלכה ורב פנחס. רב שמלכה מניקלשבורג ורב פנחס בעל האפלויה. האחים הקדושים חולקים ביניהם. רב זושה ורב מלך. אתה מכיר את הסיפור על רב זושה ורב מלך, המחלוקת ביניהם? לא מכירים? פעם רב זושה ורב מלך, אתם מכירים, אבל אתם בכוונה אומרים לי. פעם רב זושה ורב מלך הגיעו לאיזה פונדק. ו... מה? כן, ואז אמר רב זושה לרב מלך אחיו, מלך אחי, בואו נזרק פה על הרצפה ונגיד תיקון חצות בבחיות. אז רב מלך אמר, אני לא, אתה רוצה על הרצפה? הרצפה, אני לא על הרצפה, זה לא המידה שלי. נשאר שבת על הכיסא, ורב זושה התנפל על הרצפה ובכה ו... מלמטה שמע את זה בעל המרזח, שני, נראה לו שני בטלנים, הרי התחפשו, היו בגלות, הולכים מכות ביניהם, עלה למעלה, ראה אחד שוכב על הרצפה ובוכה ואחד על הכיסא. אז הוא הבין שהם הלכו מכות וזה, ההוא הלך להוא של הכיסא, הביא לו אגרוף, הפיל אותו גם לרצפה. ואז אמר לו רב זושה לרב מלך ששכב לידו, רב מלך אחי, וכי לא היה עדיף לך להשתתח על הרצפה לכבודו יתברך. זה הכל היה בגלל שזכרתי. נחלקו הפוסקים בדבר. איפה אתה שמת את הפסיק? ונתנו על ציצית, הכנף תלתחלת. ואיפה אחיך הזה? תלתחלת. אז אחרי זה תקח אותו לדשא, מה שנקרא את זה, אבל... אלא אם כן תאמתם מראש, שישי כאילו יהיה צודק וזה, אבל... כן, ככה קוראים את זה. ונתנו על ציצית הכנף, פסיק, תלתחלת. כלומר, תעשה כנף, כנף זה הריבוע, כך ציצית, ציצית זה סוג של... כמו קוקו של ראש, בתוך הקוקו הזה, בתוך ציצית הכנף, תשים מה? פתיל תחלת. הלאה. והלאה לכם בציצית, וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני. מי זה אותו? ראובן. מי זה אותו? וריתם אותו? את מי? את מי? את הבגד. חלק אמרו לי את אלוהים, חלק אמרו... אותו זה הפתיל תחלת. כלומר, כל מצוות ציצית של ראייה, היא קשורה לפתיל תחלת. ולכן אומרים בשם רבנו הארי, אומר את זה רבי יעקב יוסף, בנו של מרן הרב עובדיה יוסף, שהיה הולך עם תחלת בצינה, אגב. אומר, לגבי הספרדים, אתם יודעים שהספרדים נוהגים להכניס ציציות, חלק מהספרדים נוהגים להכניס ציציות, אומר, מוכיח, ראיתי את זה, מוכיח את זה מרבנו הארי, שרבנו הארי אומר שצריך להוציא את הציציות, ולא להכניס אותן, אבל זה נאמר רק כשאדם יש לו תחלת. אם אדם אין לו תחלת, אין לו מצוות הוריתם אותו. שישים ציצית. אבל אם אדם יש לו תחלת, אז הוא צריך להוציא אותם ולהיריתם אותם. אבל הפשט הוריתם אותו, הולך על מה? על הפתיל תחלת, זה הפשט. עכשיו, אז אם ככה, למה יש לבן? תשובה, כמו בהרבה מאוד דברים, הכחול בולט על הרקע הלבן. הלבן הוא הרקע של הכחול. אבל את מה צריך לראות? אם אדם הולך עם תחלת, אז שהוא
עושה ציצית, אז הוא צריך להסתכל, לראות את ה, את ה, להסתכל על, על הכחול. הלבן הוא רק הרקע, הוא איתם אותו, הוא זכרתם וכו' וכו'. בסדר? אז רק קראנו את המצווה עצמה, את ה, שנבין שהתחלת זה לא איזה משהו, עוד שנייה, התחלת זה לא איזה משהו, זה הסיפור, זה המצווה, זה משהו מרכזי מאוד. אני רוצה לשאול שאלה אחרת בנשיור נפש הפרשה. הרי פרשת ציצית יכולה הייתה לבוא באופן תיאורטי בכל אחת מפרשיות התורה. אפשר לשים אותה בדברים, בעקב, לא משנה מה. בכל אופן, היא נאמרת בפרשת שלח, מיד אחרי פרשת חלה, וזה נראה שהיא נאמרת כתגובה לחטא המרגלים. כן? לא סתם נאמרת, היא לא עומדת בפני עצמה, אלא היא נאמרת כסוג של תגובה אלוקית לחטא המרגלים, כמו שמאוד מאוד, מאוד, מאוד בולט, שפרשת חלה, שמדברת על הבעיה כי תבואו אל הארץ, ראשית הריסו אתכם תרימו חלה, גם היא נאמרת כתגובה לחטא המרגלים. אחרי שבעצם מגיע העונש, שהם לא אמורים להיכנס לארץ, מיד באה התורה ומצווה אותם על חלה, והפרשת חלה, אתם עוד תגיעו לארץ, או תטעו בעצים, או תזרעו בחיטה, או תקצרו אותה, או תעשו חלה, זה כאילו בא לנחם אותם. אבל גם פרשת ציצית שחותמת את הפרשה, גם היא, בדרכה, היא תגובה מאוד מאוד מעניינת לחטא המרגלים. אז כדי להבין מה פשר מצוות תחלת וציצית, ואיך היא עונה על חטא המרגלים, צריך קודם כל להבין מה היה חטא המרגלים, ואחרי שנבין מה היה חטא המרגלים, ננסה להבין איך התחלת עונה על חטא המרגלים. בסדר? כותרת השיעור, תן כבוד לעמך, תהילה ליראיך, ראשי תיבות תחלת. יש בה סיפור של כבוד, שמעתי מהרב מזוז, סיפור של כבוד, כבוד לאומי, כבר אנחנו מסרטטים את הכיוון. אז בואו נתחיל. לגבי מה היה חטא המרגלים, אני לא רוצה להאריך בזה היום, זה נושא, אפשר להאריך בזה מאוד מאוד, אבל בסוף, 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 כל הפרשנים מגיעים לאותו אזור. כולם, איפה שאתה לא הולך, אתה בסוף מגיע לאותו אזור. היה להם חטא אחד, מה? העדיפו את המדבר על ארץ ישראל, העדיפו חיים בתיאוריה על פני חיים במעשה. היה נראה להם הכניסה לארץ ישראל חילול הקודש. כן, היה נראה להם כל העיסוק בחומר, בחריש, בקציר, בכלכלה, בצבא, נראה להם, מה זה, זה השפלה. במדבר אנחנו רוחניים, במדבר אנחנו עסוקים בלומדים תורה כל היום, יש לנו מן, זה מציאות אידיאלית, בסדר? על הדבר הזה אומר הכלי יקר בפרשת דברים, שמשה רבנו נתן להם תוכחה, אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור, רב לכם שבט בהר הזה, ספיק, פנו, סעו לכם ובואו, אל ארץ הכנעני ואל הר המורי ולכל שכנם, נכון? והכלי יקר שם אומר שזה היה החטא שלהם, שהם לא רצו לעזוב את הר סיני, לא רצו להגיע לארץ ישראל. הוא אומר, ארץ ישראל, הר סיני זה מקום התורה, וארץ ישראל זה מקום המצוות, כן? והם רצו להישאר רק בתורה בלי מצוות, כי מצוות היה נראה להם השפלה, כאילו, מה אתה עכשיו תחיל קיים, וזה אנחנו רוצים להישאר רק בתיאוריה. אני אומר, כולם אומרים את זה, המהר"ל מדבר על זה, הכלי יקר מדבר על זה, אור החיים, כולם מדברים על זה. הבאתי כאן דוגמה אחת, אבל באמת, איפה שלא תלכו, תגיעו לאותה נקודה מהליקוטי תורה של אדמו"ר הזקן. בואו ככה נעבור על זה מהר. זה, כמו שאמרתי, זה רק סוג של איזה הקדמה, כדי לברר על התחלת עצמה. ואמרו לו, כל עדת ישראל, טובה הארץ מאוד מאוד. אם חפץ בנו השם, והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתנה לנו, ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. אז כבר, מי שיש לו אוזן רגישה, שומע שיש כאן הרבה פעמים את המילה, ארץ, יש פה פעמיים מאוד מאוד. מה זה מאוד מאוד? למה אומרים מאוד מאוד? כשאנחנו אומרים מילה מאוד, טובה הארץ מאוד מאוד, הכוונה מה? יש בה, כמו ואהבת את השם אליך בכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? בכל הכוחות שלך. בשני יצריך, בממון שלך, בנפש שלך. הארץ טובה למי שמחפש מאוד. מי שמחפש להביא את עצמו מאוד זה גם אותיות אדם. מי שמחפש לחיות קומה שלמה, הארץ טובה עבורו. אם אתה מחפש להיות איזה רוחני, איזה מלאך, אז הארץ לא טובה בשבילך. אבל אם אתה מחפש להיות בחינת מאוד, הארץ טובה, מאוד מאוד. הנה להבין עניין דקדוק לשון הכתוב במה שאמר מאוד מאוד שני פעמים. וכן ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. יש להקדים שורש עניין המעשה והמרגלים למעלה במה שלא רצו להיכנס לארץ ישראל וגינו אותה. והנה מבואר בעץ חיים, דשורש המרגלים מבחינת עולם המחשבה הנקרא לאה. המרגלים שייכים לעולם המחשבה. זה כמו, אתם יודעים למה זה דומה? יש, ויש כאלה אנשים. שיש לו קשר עם אישה, בחורה. קשר. קשר רוחני, הוא כותב לה שירים, מילה פרחים, הם מדברים שיחות עומק, הם חודרים אחד לעומק האישיות של השני. בסוף אומרים לו, תקשיב, אולי תתחתנו. לא, זה חתונה, זה קשר גופני, זה יחלל את כל האהבה. מה, מיניות, יצריות?
זה הורס כל היופי שזה ככה פלטוני וכל הדברים הללו, יש איזו אידאה כזאת. אז המרגלים הם משורש עולם המחשבה, מלאה, כי הם היו מדור המדבר שנקראו דור דעה, ועל כן לא רצו להשפיל את עצמם להיכנס לארץ ישראל, שהוא מבחינת עולם הדיבור הנקראת רחל. ולהבין ביור הדברים הללו ביות ידוע שעיקר המצווה בכנסת ארץ ישראל, כמו שכתוב לעשות בארץ, דיינו לקיים שם תורה מצוות, כי יש שם כמה מצוות תותלות בארץ דווקא וכולי. ואז הוא מסביר, מעריך להסביר, חתכתי פה חלק מהקטע, מעריך להסביר בעצם כמה מרגלים נרתעו מן הדבר הזה, נראה להם חומרים מדי, מגשמים מדי וכולי, ואחר כל הנעל יובן גם כעניין המעשה של המרגלים, לא רצו להיכנס לארץ ישראל מפני ששורשה מבחינת לאה עולם המחשבה, וטענו למה צריכים לרד לבחינת עולם הדיבור, שהוא בחינת מלכות האצילות סוף כל דרגין, כדי לקיים שם תורה והמצוות בדיבור ובמעשה, שעל ידי זה יהיה בחינת גילוי אבן סוף ברוך הוא שיבקעו האורות. אבל אפשר לקיים גם כדי לדעת תורה והמצוות ברוחניות, ולא בעשייה הגשמית. אפשר לחשוב על מצוות תפילין, לא צריך לקיים תפילין בפועל. אפשר לחשוב על בחינת יציאת מצרים, לא צריך דווקא לאכול מצה. אפשר, הכל אפשר במחשבה, לא דווקא צריך להוריד את זה בפועל. דהיינו כי גם בעולם המחשבה יש כל פרטים הנמצאים בדיבור ובמעשה, מאחר שהדיבור נמשך מן המחשבה. ואם כן, כל מצווה ומצווה שמקיים בדיבור ובמעשה, גשמית, יכול לקיים אותה גם ברוחניות בבחינת מחשבה. ועל ידי זה יהיה גם כן למעלה בבחינת גילוי אור אינסוף. אז הם רצו להישאר רק בעולם המחשבה. כן, כמו שכתוב אצל אברהם, שקיים כל התורה כולה וכו'. והרי יש כמה מצוות שלא יכול לקיים כלל, אלא שקיים אותם ברוחניות, שימשיך כל האורות העליונים הנמשכים על ידי המצוות. וכמו כן היו סבורים המרגלים שיקמו המצוות ברוחניות, דיינו בבחינת עולם המחשבה, ועל כן לא רצו להיכנס לארץ ישראל. אך באמת היו מוטעים שהעיקר הוא לעשותם בארץ דווקא, דירה בתחתונים, כמו שאמרו חז"ל, כמה תפילות התפלל למשה להיכנס לארץ ישראל, ושאלו וכי לאכול מפירותיה היה צריך, אלא לקיים את המצוות התלויים בה, והיינו שצריך להמשיך את האורות העליונים, שבקעו מהכלים הזה, שיבקעו את הכלים, ואפשר לגרום המשכה הזו אם לא על ידי מעשה דווקא ולא במחשבה, כי סוף מעשה מחשבה תחילה וכו' וכו'. אז בעצם, כמו שאמרתי, אבל זו דוגמה אחת, יש הרבה מאוד כיוונים כאלו. המרגלים רצו, בחרו להישאר בגלות, במדבר, כי ארץ ישראל נראתה להם חומרית מדי. אז עכשיו צריך להבין איך התחלת עונה על זה, בסדר? איך התחלת עונה על זה. כלומר, אפשר להגיד שהמרגלים סתם, היו אנשים חלשים וכל זה, אבל התורה מעידה, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. אנשים רציניים. כלומר, הטענה שלהם הייתה טענה. זה לא הייתה טענה פרש. זה טענה שצריך להתמודד איתה. אתה נכנס לארץ ישראל, אתה עלול להתמכר לכל הסיפור החומרי. אז מה ישמור עלינו? מה יעזור לנו להיות מצד אחד שתולים בתוך עולם החומר, פועלים בו, יוצרים בו, עושים בו ומצליחים גם, ומצד שני מה? לא נאבדים בתוכו, אלא כל הזמן שומרים על איזה, על ראש מעל המים, על המגמה, על הייעוד, על התכלית. מה יגרום לנו להיות אנשים תכליתיים בתוך עולם החומר? זה לא חוכמה להישאר תכליתיים כשאתה נמצא בבית המדרש או במדבר, אבל כשאתה בתוך עולם החומר, מה יגרום לך? מה האפשרות שתגרום לזה? זה הסיפור. אז בואו נראה. יוצאים לחיפושים. מה ברא השם ביום החמישי? ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ, על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התננים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת, אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהם, ובאר אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים לאמור פרו ורבו, ומילאו את המים בימים, והעוף ירב בארץ, וירב ויהי בוקר יום חמישי. הקדוש ברוך הוא ברא את התננים הגדולים. מי הם התננים הגדולים? רש"י אומר, זה לוויתן, דגים גדולים שבים, ובדברי האגדה הוא לוויתן ובן זוגו, שברעם זכר בנקבה והרג את הנקבה ומלאכה לצדיקים לעתיד לבוא. כן? לוויתן. למה זה חשוב לנו? זה חשוב לנו בגלל ש... כשאנחנו מסתכלים... דברים שדיברנו אותם בעבר, אבל זה חשוב לחזור עליהם. כשאנחנו מסתכלים על המציאות, על הבריאה, מה שאנחנו רואים על כדור הארץ, על היבשה, הוא קריקטורה. זה לא מה שהיה. העוצמות, עוצמות החיים, מאוד מאוד מצומצמות. מדוע?
כי אנחנו מבינים, כך כתוב בתורה, שאחרי המבול, הקדוש ברוך הוא אומר, לא ידון רוחי באדם בשגם ובשר ויומיו 120 שנה, והקדוש ברוך הוא מחליט להוריד את עוצמות החיים בעולם בצורה דרמטית. בני אדם, במקום לחיות 700 שנים, 800 שנים, חיים 100-120 שנה. אבל לא רק בני אדם, אלא כל הבריאה כולה, תארו לעצמכם איזה מדורה שבוערת, בא מישהו, סובב את הכפתור ומוריד אותה לרמת אש נמוכה. זה פחות או יותר מה שקורה לעולם. כשאנחנו מסתכלים על העולם, אנחנו מנסים להבין איזה עולם ברא הקדוש ברוך הוא, עלול להיות לנו איזה רושם כלשהו, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם פגיע, חלש, חסר, פגום, כי העולם אחרי המבול הוא כזה. זה לא היה העולם שהקדוש ברוך הוא ברא. הקדוש ברוך הוא ברא עולם עוצמתי בצורה בלתי רגילה. אנחנו מכירים את כן, שני המאורות הגדולים. אבל, בכל אופן, כשאתה לוקח למישהו משהו, אתה לא רוצה שהוא ישכח אותו לגמרי. אז מה אתה עושה? אתה משאיר לו מזכרת. מזכרת שהיא קצת קשה להגיע אליה אפילו, אבל יש. מהי המזכרת לעולם שהיה לפני המבול? מה המזכרת? לעולם מלא הכוחות, העוצמתי, הגדול הזה. מה המזכרת? מה? הקשת זה ההגנה אחרי. הים. אומר המדרש שהמבול, כתוב, והמבול היה מים על הארץ. המבול היה רק על היבשה. בים, כלום. אם אנחנו רוצים להבין איך היה נראה העולם לפני המבול, צריך לקחת שנורקל, מסכה, מחלים, מאזן ציפה, חגורה, סנפירים, שעון ציל... לא צריך את כל הציוד הזה, כן? לרדת לסיני או לאלת, להכניס את הראש מתחת למים ולראות. מה נראה? אנחנו נראה ארבעה דברים, אם נרד לים. נראה מגוון של בעלי חיים הרבה יותר גדול מאשר על היבשה, כמות מיני סוגי בעלי החיים יותר גדולים, פחת הכמות, בים מאשר ביבשה. נראה טופוגרפיה יותר מעניינת מאשר על היבשה, המקום העמוק ביותר באוקיינוס הוא הרבה יותר גבוה, או הרבה יותר עמוק מהמקום הגבוה ביותר על פני האדמה. האוקיינוס בעומק שלו מגיע ל-10 קילומטר, 12 קילומטר. האברסט, כמה הוא? כמעט 9. האוקיינוס יש בו רמות וכולי. נראה צבעים שלא הכרנו. זה כל אחד שעושה שנורקלים באילת. הצבעים האלה, אתם מבינים שאין דברים כאלו על היבשה. איזה צבעים אתה רואה ביבשה? אתה רואה, בטבע אתה יכול להפיק. אם אני רוצה להיות, לעשות ציור לפני 200, לפני 2000 שנה, כשאין לי אמצעים כימיים, אז מאיפה יש לי צבעים? יש לי צבעים מהצבע המצמחים, אז איזה צבעים אני יכול להפיק מהצמחים? ירוק, שחור, חום, צהבהב, אדום, חמרה, זהו. מכניס את הראש לתוך המים, רואה סגול, רואה כתום, רואה צהוב עז, ורואה כחול. זה הדבר השלישי, והדבר הרביעי זה גודל. אתה תוכל לראות במים בעלי חיים בסדרי גודל שלא תראה לעולם ביבשה. מי הוא? מי הם בעלי החיים? רש"י אומר, התנינים הגדולים, זה הלוויתן. הבאתי לכם כאן קטע קצר מתוך הערך בוויקיפדיה על הלוויתן הכחול. לוויתן כחול, שם מדעי בלנופטרה מוסקולוס, משהו כזה. מכונה גם לוויתן ענק או לוויתן כחול ענק, הוא מין של לוויתן מזיפות המשתייך למשפחת לוויתני הענק. הלוויתן הכחול הוא בעל החיים הידוע הכבד ביותר שהתקיים אי פעם על כדור הארץ. אורכו מגיע עד 34 מטר, שזה כמו 3 אוטובוסים, יותר אולי, ומשקלו יכול לעלות על 170 טון. הוא חי איתנו. בעל חיים בסכנת הכחדה. מדברים היום על בין 5,000 ל-10,000 פרטים שיש בעולם. היו פעם 200,000. 90% הכחדה הוא עבר ב-100 שנים האחרונות, עד שאסרו את ציד הלוויתנים. אז אתה מסתכל על הים, אתה אומר, וואו, איזה עוצמות חיים. כאילו, אני חי בקריקטורה, אתם יודעים, זה כמו, אתם לא זוכרים את זה, כאילו הייתם זה, אבל כשהייתי ילד, אז היה את השלב שעברו משחור לבן לצבעוני, טלוויזיה. כן, למי שהיה טלוויזיה בבית. אז עברו משחור לבן לצבעוני. אז אתה מבין שלפני כן מה שראית, זה כאילו עבדו עליך. פתאום העולם נראה אחרת לגמרי. אז כשאדם מכניס את הראש שלו לתוך המים, הוא מגלה, מה?
הוא מגלה עולם שלם של חיים ועוצמות חיים שלא, הוא לא ידע אותה, לא הכיר אותם לפני כן. טוב. אם אני רוצה לבטא, אתם איתי? אתם זורמים איתי? אתם איתי, נכון? אתם לא התאהבתם. יפה. אם אני רוצה, עכשיו, עזבו רגע עניין של קטע דתי או יהודי, אני עכשיו סתם מדבר משהו בכללי. אם אני רוצה לבטא את העובדה שאני אדם עוצמתי, חזק, שיש לי יכולות, שאני... זה... מה יהיה הצבע שאני אבחר? איך? אדום או כחול. מכיוון ש... עכשיו, מה ההבדל בין אדום לכחול? ההבדל הוא שאדום אני יכול להפיק מדברים שקיימים בארץ. כחול זה צבע שלא ניתן להפיק אותו מדברים, להפיק אותו הכוונה בצורה עמידה ויפה. יש אינדיגו, קל האילן, שאפשר לצבוע איתו בד, אבל אחרי 3-4 כביסות זה דוהה. צבע כחול עמיד לאורך זמן יפה, אתה לא יכול להפיק משום דבר שקיים על הארץ. אתה יכול להפיק אותו רק מאיזה דבר שקיים, איפה? בים. כלומר, זה מה? זה איזשהו סוד. אז אדם שרוצה לבטא שהוא, שיש לו איזה ידע שאין לאחרים, ממילא עוצמה, ממילא כוח, כן? יכולת, הוא יבחר ללבוש בגד בצבע תכלת, שמופק מאיזה סוד שצריך להגיע אליו בים, הרבה יותר מורכב מאשר לקחת איזה מרקחת ולצבוע אותה, מהזה, בסדר? ומבטא כמובן את כל מה שנמצא בים, את עוצמות החיים שדיברנו עליהם. אני חוזר, כנגד 4 אותיות שם השם, 4 עוצמות שקיימות בים ולא קיימות ביבשה. מגוון בעלי החיים גדול הרבה יותר, אנחנו יודעים את זה היום, מבעלי החיים ביבשה. הטופוגרפיה של האוקיינוס והים הרבה יותר גדולה, הצבעים כמובן והגודל. כל אלה יותר בים מאשר ביבשה. ולכן לכל אורך התנ״ך אפשר לראות שכל אדם חשוב לובש או בגדי תכלת או בגדי ארגמן. שניהם צבעים שמופקים ממה? מהחילזון, מהארגמון. השאלה איפה אתה עוצרת, תכף נדבר על זה, איפה אתה עוצרת שלב הייצור הצבע, באיזה מקום אתה מתערב. יוסף לובש תכלת, נכון? מרדכי לובש תכלת, הכהן הגדול לובש תכלת, המשכן מכוסה בתכלת. תכלת היא בעצם בגד שמבטא עוצמות חיים. עוצמות חיים, הסיפור עצמו. עכשיו גם תארו לעצמכם שייכנס לכאן לחדר הזה איזה מישהו, מה אני אגיד לכם, איך אני אתאר את זה? עוד פעם, אני חוזר לדוגמה שלי מהילדות, סליחה שאני חוזר לשם, אבל תחשבו כל השכונה, אולי אפשר... אני זוכר את הפעם הראשונה שראיתי בן אדם עם פלאפון. היום צריך לחפש לראות בן אדם בלי פלאפון. את הפעם הראשונה זה היה באיזה טיול של בני עקיבא. הייתי, לא יודע מה זה, משהו, היה לי תפקיד שם. ולרכז, הרכזים, שהוא ממש מתחת לאלוהים בדיוק, היה לו מכשיר טלפון שהוא החזיק ודיבר. אמרתי לו, אחי, מה זה? אומר לי, זה פלאפון, אתה לא יודע? יש חברה, פלאפון, אתה יכול לדבר. הוא הלך עם זה כאן. כל המחנה הסתכל עליו. זה היה כאילו, כשהוא היה מרים טלפון, זה היה עושה את זה ב-slow motion. אחה, חיוב, הלו כזה, ששמעת אותו בכל אנזיטים. מישהו מגיע עם משהו שאין אותו. אז תאמרו לעצמכם שבעולם, וגם בחדר הזה, אין צבע כחול. הצבע הזה לא קיים. אין. כי קשה להשיג אותו. אנחנו היום, בגלל שיש לנו כימיה, אז אין בעיה להפיק כל צבע. אבל בעולם שמפיק צבעים מחומרים טבעיים, הצבע הכחול הוא צבע נדיר ביותר. ופתאום נכנס מישהו עם גלימה כחולה. קודם כל, אתה לא מכיר את הצבע הזה, בכלל לא ראית אותו לפני כן על מישהו. ראית אותו בשמיים, ראית אותו בים, אבל לא ראית שאתה יכול להפיק את זה בכלל. ופתאום אתה אומר, וואו. מיד אתה אומר, האדם הזה הוא משהו מיוחד. זו הסיבה שהתורה מצווה אותנו על תכלת, במשכן, אצל הכהן הגדול. אצל מרדכי, אצל יוסף, אצל כולה. כל האנשים החשובים. או תכלת או ארגמן, שני הצבעים האלה. כן, ישי. יש גם ציפורים. יש גם ציפורים. אין בעיה, אני רוצה, אבל... אתה מוזמן לנסות, בוא נראה אם תצליח. אז דיברנו על אינדיגו. יש צמח כזה שנקרא אינדיגו. הבעיה בדברים האלו שאתה צובע משהו בתכלת, ודקה אחר כך זה דוהה. הבגד נהיה כזה ג'ינס כזה. תכלת, כמו שמפיקים מבעלי החיים מהים, עומדת, ככה הרמב"ם מגדיר, הגדרת התכלת שהיא עומדת בצבעה. לא דוהה, לא כלום, ויפה, ואחידה.
אתה יודע איך זה נראה, שאתה צובע משהו וזה כזה חפלפ, זה דואה, תוך שנייה זה נהיה מכוער. כשנכנס מישהו עם גלימה תחלת כולה, או ארגמן, או תחלת, יפה, אחידה, והוא הולך איתה כל היום, והשמש לא מכה אותה, לא מדעה אותה, הוא מלכות. רגע, שנייה, פלסטיק, עולם הפלסטיק. אנחנו, בהקשר הזה אנחנו באמת בבעיה, אבל תראה, למרות שיש לנו כל כך הרבה תחלת, עדיין אנשים מתעקשים לא לשים תחלת. אם אני רוצה עכשיו, אני רוצה לדייק פה עוד איזה דיוק, בסדר? חלק מהדברים אני אומר מקורות בעל פה, לא רציתי להעמיס את הדף יותר מדי. מה הפירוש המילה תחלת? מה פירוש המילה תחלת? סוג של? טעות. אומר, או, איזנת את המצב. אומר דוד, חומר. איך אני יודע? דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. מעט כל איש שרידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. עכשיו יש כאן רשימה. רשימה של מה? של חומרים. זהב וכסף ונחושת. ותחלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים. ואורות אלים מאודמים, ואורות יחשים ועצי שיטים. אז תחלת מנוי ברשימת חומרים. אם כך, תחלת הוא חומר ולא צבע. אלא מה? זה חומר שמפיקים ממנו צבע. מהו החומר? דם. אומרת הגמרא במסכת מנחות, תניא רבי מאיר אומר, מה נשתנה תחלת מכל מיני צבעונים? מפני שהתחלת דומה לים. וים דומה לרקיע, מרקיע לכיסא הכבוד, שנאמר, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לתואר. וכתיב כמראה אבן ספיר דמות כיסא. אז הספיר זה כחול. תניא היה רבי מאיר אומר, גדול עונשו של לבן יותר מעונשו של תחלת. מי שלא שם לבן בציצית יותר חמור משלא שם תחלת. למה? משל למה הדבר דומה למלך בשר בדם שאמר לשני עבדיו, לאחד מהם אבל לי חותם של טיט, ולאחד אמר לי אבל לי חותם של זהב. ופשוט שני ולא הביאו. איזה מהם עונשו אומר הוא ב? הווה אומר, זה שאמר לו אבל לי חותם של טיט ולא הביא. אז הלבן ביחס לתחלת הוא כמו טיט ביחס לזהב. מי שלא שם תחלת, כי יקר לו 180 שקל, אמנם הוא מבזבז את הכסף שלו על מדיצ'י בכיכר פה, כל שבוע הוא משקיף פה איזה 200 שקל על בגטים, וכשזה מגיע לתחלת שם בדיוק קשה לו בארנק. טוב, אז בעזרתו יתברך בשמיים, ישלחו אותו אחרי 120, למחלקת מדיצ'י בכיכר. יאכל מדיצ'י, יאכל בגטים שם, במקום שיהיה לו תחלת. אבל יכול להיות שזה קשוח לו. אבל מי שלא שם לבן, זה הגזמת, מה זה עולה 30 שקל? אתה מתקמצן. אומרת הגמרא תנו רבנן, חילזון זהו גופו דומה לים, ובריאתו דומה לדג, ועולה אחד ל-70 שנה, ובדמו צובעים תכלת לפיקח דמיו יקרים. אני חוזר חזרה לסיפור של החיים. אמרנו שגם ככה בים אתה מרגיש עוצמות חיים הרבה יותר גדולות, אבל כשאני רוצה לבטא עוצמות חיים בריבוע, לאן אני אלך? לאיזה מרכיב? לדם. כי הדם הוא הנפש. אז אתה לוקח דם, שזה עצמו חיים, שנמצא בתוך הים, שהוא עצמו עוצמות חיים, מפיק ממנו תחלת, צבע תחלת שמזכיר לך את הים, ושם אותו עליך. וואו. איזה עוצמות חיים. אדיר. אבל גם מאוד מה? מסוכן. מסוכן. לא רק היהודים הולכים עם תחלת, גם הרומאים הולכים עם תחלת. חלק מהסיבות להיעלמות התחלת זה היה צו של הסנאט הרומאי, שמי שיתפסו אותו עם תחלת, שהוא לא מהסנטורים וכו', הוא יארגו אותו. שזה צבע ששמור רק לטוניקות של אנשי הפקידות הגבוהה הרומאית. זה חלק מהסיבות להיעלמות של התחלת. מסוכן מאוד העוצמה הזאת. האמת, זה בדיוק מוכיח את החשש של המרגלים. כאילו, בסדר, אז עכשיו, מה יהיה? מה צריך לעשות? צריך לפתור את הבעיה. בהרבה מקומות, התחלת נקראת סוד התחלת. סוד. הרב הרצוג, זכר צדיק לברכה, היה הרב הראשי לישראל, לארץ ישראל ואחרי זה למדינת ישראל, לפני כן היה הרב של אירלנד, הוא כתב עבודת דוקטורט על התחלת. ושם בעבודה הוא מעלה כל מיני אפשרויות,
ובתוך כדי העבודה הוא מאוד מאוד נמשך לקבוע שהתכלת מופקת מהארגמון כקוצים, מהחילזון ארגמון כקוצים. ממש משפטים, הוא אומר, זה כנראה זה, באופן ודאי זה זה, קרוב מאוד אל הדעת שזה זה. אבל אז, לקראת סיום העבודה, הוא נסוג בו, ומחליט שזה לא הארגמון, אלא מה? חילזון מסוג אחר שנקרא ג'נטילה. מה הסיבה? הסיבה היא שהרב הרצוג ניסה, הגיע למסקנה שזה ארגמון, ניסה להפיק, הלך, תפס כמה כאלה, ניסה להפיק מהם תכלת ולא הצליח. יצא לו צבע, צבע צהבהב כזה. צבע צהוב נוטה ל... אז הוא אומר, אנחנו יודעים מה זה תכלת. תכלת הגמרא אומרת, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע. זה לא הים הצהוב בסין, זה הים שלנו. אז הוא אומר, אז זה לא זה. אבל על גבי העבודה שלו, הטיעונים שלו הם כל כך משכנעים, שזה הארגמון שאמרו, כנראה אנחנו לא יודעים איך לצבוע. והתחילו רשימת אנשים שדוקטור שפיינייר אחד בחיפה, מוזיאון הימי, ואחרי זה טאבגר ועוד כל מיני כאלה, התחילו במלאכה הזאת, וניסו לצבוע, והם הבינו שהם כנראה לא מבינים. כלומר, אתם יודעים, צבעים זה מקצוע, ולכן הם החליטו לשלוח את כל האירוע הזה לאדם בשם פרופסור אוטו אלסנר, שהוא היה לו מעבדה בשנקר בחולון, מעבדת צבעים. הוא לא תשמע, כתוב בגמרא וזה שמהחילזון הזה מפיקים צבע תכלת, תנסה לראות איך עושים את זה. אולי אנחנו לא יודעים, אולי המינון, אולי הבישול, צריך איזה משהו. ופרופסור אוטו אלסנר במעבדה שלו מנסה ומנסה ומנסה ולא מצליח. כל פעם הוא מכין איזה תמיסה, טובל, יוצא לו צמר בצבע צהוב, צמר בצבע כזה. ובאחת הפעמים הוא משאיר את התמיסה עם הצמר על ה... כמו נגיד כאן היה שולחן, על החלון. בבוקר השמש העירה מבעד לחלון ופגעה, קרני השמש פגעו בצמר, ובתוך חצי שעה הצמר נהפך לכחול גמור, כעין השמיים. הוא נכנס למעבדה, הוא ראה את זה. התגלה סוד התכלת. ואז פתאום רטרואקטיבית כל העבודה של הרב הרצוג נהיית נכונה, כי הוא פשוט לא הצליח לייצר. אבל פתאום התגלה הסוד. זה גם מסביר את מה שהגמרא אומרת, שזה סוד התכלת. כלומר, מה התברר? התברר שכדי להפוך את הצבע מדם וחילזון לתכלת עם תכלית, צריך לחשוף אותו למה? לאור. עכשיו תתרגמו את זה למושגים רוחניים. אני אעשה כאן את העבודה כרגע. קח את החיים, קח את כל עוצמות החיים, אל תוותר על שום עוצמה. קח את עוצמות החיים שהיו, לא אלה שאתה רואה בעיניים. כי כשעם ישראל חוזר לארץ ישראל, המטרה היא להחזיר, לא סתם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את ארץ שבעת העממים, כל העוצמות שלהם, החומריות וכו'. קח את עוצמות החיים הגדולות ביותר, שכרוכות בים ובדם וכו'. תחבר את זה לאורייתא, לאור. ויאמר אלוהים יהי אור, המילה אור ביום הראשון, היא לא האור הפיזיקלי שיוצא מהשמש, כי עדיין לא נברא השמש, המילה אור היא המילה משמעות, המילה אור היא המילה רז בגימטריה, יסוד בגימטריה, כן? תחבר את זה לאור, ואז תקבל את מה? את התכלית. תכלית חיינו, להשתמש בכל כוחות החיים שנתן לנו ריבונו של עולם לשם ייסוד כאן בארץ ישראל, דירה בתחתונים. ולא לוותר על כלום, לא על גרם אחד, לא של אומנות, לא של נגינה, לא של כלכלה, לא של... הכל לכבודו יתברך. לא חיים מסכנים, לא חיים של פרישות, לא חיים של מדבר, חיים מלאים, חיים מגוונים. לא סתם, אגב, במשכן, אחד מכיסויי האורות במשכן היה תחש. והגמרא אומרת שהתחש היה מגוון. גם גיוון בעבודת השם, כיוונים שונים, מתנגדים, חסידים, הרב קוק, כולם. אבל החיים, כל החיים, עוצמת החיים, לכבודו יתברך. זה התגובה לחטא המרגלים. המרגלים רצו להישאר רק בעולם לבן, נכון? ביסעומי, יש אחד המקומות, נכון? בעבר הירדן, בעבר משה, נכון? איך זה הולך? אלה הדברים של דברים של בעבר הירדן במדבר בערבה מול סוף בן פרן ובן תופן ולבן וחצרות ודי זהב. ולבן וחצרות ודי זהב. הם רצו להישאר רק בעולם לבן. אבל משה אומר להם, הלבן הוא רקע. יש תכלת. יש תכלית. מה התכלית? עוצמות החיים. הבאות מהים, הבאות מהלוויתן, מהיום החמישי, הבאות מהדם, שנחשפות ונפגשות עם האור. אור תמיד, זה אורייתא, זה המשמעות. ומזכירות לאדם, תכלת דומה לים. תבינו איזה יופי. אדם מסתכל בתכלת, והוא נזכר דבר ראשון במה? בים. מה זה ים אמרנו? עוצמות חיים. כן, אבל ים דומה למה? לרקיע.
יש תחליט. חשפתי את זה, למה אני צריך רקיע? אתם יודעים, זה קסם כזה, הרי כשאתה מחזיק מים, זה שקוף. כשאתה תופס אוויר בסקית, הוא גם שקוף. ובכל אופן, זה וזה, מתחלת. מי משפיע על מי? אתה מסתכל על הים, ואתה אומר, אוקיי, אבל הים הזה, יש לו תכלית, יש לו רקיע. למה אני צריך רקיע? כי ברגע שאני עולה לרקיע, אני חושף את זה למה? חושף את זה לשמש. חושף את זה לאור. האור זה בעצם הביטוי לאורייתא לתורה, ואז זה מתהפך לתכלת. אז אני מקבל את התכלית. מה התכלית? חיבור התורה עם החיים. חיבור העוצמות החיים עם המשמעות והתכלית שלהם, זה ארץ ישראל. ואת זה כל יהודי צריך ללבוש על עצמו כל הזמן. להזכיר לעצמו. באנו לכאן, לא להיות מסכנים, ולא להיות איזה נבח, לא להיות מסתגרים, אלא לקחת את כל עוצמות החיים, אבל יש להם תכלית. עם חוט אחד, הוא ריתם אותו, תסתכל כל הזמן, מה התכלית שלך? לאן זה הולך? כן, הבאתי כאן, כאן את ה... איך הוא עשה את זה. תראו מה אומר השפת אמת. עוד בעניין לבן ותחלת, דכתיב השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. דרשו חז"ל למי שהוא אוהב מפיו דעת ותבונה. ולבן רומז ללמדבית נתיבות חוכמה. לבן למדבית נתיבות חוכמה. כלומר, עולם התיאוריה, עולם המופשט. התפשטות החוכמה ללמדבית נתיבות. ותחלת זה התכלית. התדבקות בעצם החוכמה. מהי עצם החוכמה של התורה? לממש אותה במציאות. וכמו שכתוב במקום אחר, כי לבן תיקון הגוף להיות כלי לקבל את הנשמה, תחלת זה הערת הנשמה, פתיל תחלת דבקות הגוף בנשמה. זה הסיפור. דבקות הגוף בנשמה. גם אצל היחיד וגם בכלל. אז אנחנו כרגע מבינים, נמשיך כאן, אנחנו כרגע מבינים למה פרשת ציצית היא תגובה לחטא המרגלים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, ובזה אנחנו מתקרבים כבר לסיום. מה שהעולם הדתי לוקח לו זמן להבין, לוקח לו זמן להבין, מפני שברוך השם המצווה הזאת היא התחדשה, מצוות תחלת התחדשה. הזיהוי שלה, לדעתי, הוא זיהוי ודאי. יש כאלה שיגידו שהוא כמעט ודאי, לא משנה. כל פנים, וזאת מצווה, כמעט כל ה... לא כמעט, כל הטיעונים שעלו נגד זה, קיבלו תשובות מניחות את הדעת, גם רבים מגדולי ישראל כבר שמים תחלת. הרב מזוז, הרב פניה דרורי, הרב אורי שרקי, הרב דוב ליאור, הרב יושע שפירה, הרב זלמן נחמיה גולדברג, הרב יעקב יוסף, בנו של הרב עבדיה יוסף, היה שם בצנעה, עוד הרבה, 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 הרבה עושים. רק אני אומר, מה שאנחנו לוקח לנו זמן להבין, הציונות הבינה בתחילת דרכה. העובדה שהדגל שלנו הוא כחול ולבן, רובו לבן ויש לו פס, יש לו פתיל תחלת בעצם. פתיל תחלת. זה כאילו הסיפור. לא יודע אם הם יודעים, לא יודעים, אבל כל המהות של הדגל, של עם ישראל, מבטא בדיוק את האירוע הזה. גם כחול ולבן בצבעים של השבטים זה יששכר וזבולון. זבולון הוא לבן ויששכר הוא הכחול, ספיר. שזה בדיוק, מה זה יששכר וזבולון? זה בדיוק החיבור הזה בין עולם העשייה, המסחר, הכלכלה, המוצלח, לבין המשמעות שלו. יהודה היה לו צבע... לא, לא, לא. יהודה זה ברקת לדעתי. עודם פדידה וברקת, ראובן שמעון לוי, ספיר ויעלום זה יששכר וזבולון. יהודה נראה לי כתום היה. אז זה ברור. אז כאילו אנחנו עכשיו, זה כל כך יפה לראות איך זה עוקב אחד את השני. קודם כל מגיע הדגל, כתוב בשם, חלק מהמתנגדים אומרים שרבנו הארי אומר שהתחלת תגיע רק בזמן הגאולה. תשובה, אנחנו בזמן הגאולה. אבל היא קודם כל מקדימה את עצמה בדגל, הדגל שלי הוא כחול ולבן, תחלת לבן, ואחרי זה היא ממשיכה אל הציצית. אבל זה הסיפור, תבינו, זה לא סתם קורה עכשיו, זה לא סתם מתגלה עכשיו, זה הולך ביחד עם עוצמות החיים, וכאילו מי שהולך, לדעתי, בלי תחלת, אז הוא נחשף לעוצמות חיים, בלי שיש לו את ההגנה הראויה, בלי שיש לו את הדיוק הראוי. אבל אם אדם שם תחלת, הוא כל הזמן נזכר בתכלית, לא סתם הגמרא מביאה למסכת מנחות שם, את הפתיל תחלת בתור סיפור, של למי שהדבר הזה הציל אותו מענייני עריות. כלומר, הכוחות החיים מתגברים, העוצמות מתגברות, גם עוצמת הקודש צריכה להתגבר. זה, הדבר הזה חוזר. זה חוזר, וזו התגובה העמוקה, כאילו פרשת חלה, זה ניחום אבלים ראשוני כזה. עוד תגיעו, עוד יהיה בסדר. ציצית, תחלת, מספר את הסיפור. תגיעו, זה כדי להיכנס לארץ, במלוא העוצמה, במלוא הכוחות, להתחבר אל העוצמות שלפני המבול, שמהים, לחלץ משם את החילזון עם הדם,
לקחת את הדם, לחשוף אותו, לחבר אותו עם התורה, עם אור התורה. כל ספר דברים בעצם זו המטרה שלו, לקחת את התורה ולחבר אותה לארץ ישראל, וזה הופך את זה לתכלת. צבע יפה, צבע של מלכות, אתם בני מלאכים כל אחד מכם, צבע של אומה ששולטת על המציאות ומנהלת אותה ולא נשלטת על ידה, צבע גם יפה מצד עצמו, צבע שמספר לנו את סיפור התכלית של כל אחד ואחד מאיתנו ושל האומה כולה. יהי רצון שבזכות השיעור הזה היושבים כאן ואלה השומעים אותנו בכל מקום ומקום יעשו צעד אמיץ, צעד גדול לאדם וצעד גדול לאנושות. ואני לא אומר ישימו תכלת, אני לא אומר לאף אחד לעשות שום דבר, אני אומר יבררו את הסוגיה. מי שמגיע בלב פתוח ולומד את הסוגיה בדרך כלל מגיע למסקנות הנכונות. כן. שאלתך חשובה, אבל לא במסגרת השיעור, אני אענה לך אחרי. נשחרר את המאזינים. כן, רגע, שאלה, כן, תחילה. כרגע שאלות על השיעור, כן. הפתיל תחלת, קושרים אותו לפי דעת הרמב״ם, כמו, כן, כמו השמש. שבע קריחות. שבע או 13. כן. כן, לפי דעת רבנו הארי, אפשר גם להראות את זה, מי ששם תחלת צריך ללכת איתה בחוץ גם. מרוויח פעמיים. חזקו ונמצאו, אחי ורעי. נעמתם לי מאוד. תכלת נעימה.